שלום, אוקיי, לכבוד היום הולדת של שחף, בן דוד שלי, אוקי, הנה שחף, קיבלת את המתנה הווירטואלית שלך, פרק 9 של נזרקים בעם, פלוס שיר פתיחה שאני עשיתי, לכבוד היום הולדת, אז באמת שיהיה לך מזל טוב, הפרק הזה מוקדש לשחף, למי שעוד לא יודע, והנה, אולרו יוסיף לך פה כמה דברים, ואם אתה... טוב, יאללה, רגע. שחף, מזל טוב, וואו! יופי, תשמע, מזל טוב עד 120, שתמשיך להיות טוב בכל דרך, שתמשיך לכל... ותיזהר, אני חייב להגיד לך, יש תופעות עולם מאוד מוזרות שקורות, אבל תופעת העולם הכי קשה זה פוצגי! זה תה, שהיא באה, והיא באה, בום, בום, ואז היא אוכלת אותך. הבנו. שחף, אם הספקת לראות, גם קיבלתי מיטה חדשה. קיבלתי מיטה חדשה, כי בצקי לא כל כך נכנסה בה, זאת אומרת, אז אני כאילו יכול להתפרס. אז יאללה, פרק 9 של נזרקים בעם, מתחילים. התוכנית בירות הכי שווה בארץ של צוות חמוסניקים. הצטרפתם לנו לעוד פרק מותח ומסיר של עושים דברים לתוכנית עוד אין שם. אם אתם רוצים לתת שם לתוכנית, אתם יכולים לכתוב את זה ביוטיוב. עכשיו היום בתוכנית אנחנו נעשה משהו נחמד. אני הופך לעצמי שלוש החתיכות האלה בראש, סוחט את עצמי, סוחט, סוחט, סוחט את עצמי, סוחט את עצמי, סוחט את עצמי, סוחט את עצמי. יאללה. שלום, הגעתם לתוכנית שעוד אין השם. אם אתם רוצים לבחור שם לתוכנית, תשלחו לי בתגובה ביוטיוב או בהודעה פרטית. בתוכנית אנחנו שוברים דברים או גורמים להם איזשהו נזק. אז ככה, כמו בכל תוכנית, יש לי איזשהו כלי או משהו ביד, אז היום יהיה לי את הבקבוק בירה. אני צריך לעשות לו איזשהו נזק או לשפור אותו. אם לא, אני דופק לעצמי את הבקבוק בירה הכי חזק שאני יכול לתוך הראש. אם אני אלך לבית חולים, ילך, אין מה לעשות. טוב, אז יאללה, נתחיל. רגע, חכו, זה ייקח קצת זמן. ובינתיים, לא זה, אני לא... נעביר את הזמן במוזיקה. טאנה. גם אלה, תתה אותם. שלום. גמליאל? מה? לא, לא מכירים. רגע. אנחנו בשכירות במושב, אנחנו לא מכירים, אנחנו זה. אוקיי. אתה דופק אותו בראש. חכה, בן אלף. יא זבל. יאללה, ניסיון שני. תאכל זין יום, גרמתי לו נזק. יאללה, ניסיון שני, ניסיון שני, יאללה. גרמתי לו נזק, אתה רואה? ואיזה שבר עשיתי לו פה, דפוק. איפה? הנה, שבר, הדפוק, וואו. מוצא חופר היה, עד דפוק הזה. תביא את זה עכשיו תורי, עכשיו תורי. זה שום תוכן. תביא. שום תוכן. איזה מה? יאללה. יאללה, חיינו! ניסיון שני! יאללה, ניסיון שני! אם אתה לא מצליח בשלוש ניסיונות, תוריד. יאללה. מוכנים? יאללה. אוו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 ו